פקולטה משפטים באוניברסיטת חיפה, להציג את המחקר שלו, ואני יודע מה המצגת שלך. שלום, אני זוהר, אני סטודנט למשפטים באוניברסיטת חיפה. ההרצאה הזאת היא נגזרת של עבודת סמינריון שעשיתי בפקולטה. אני בהחלט אדבר על בעלות משפטית, אני אדבר גם קצת על תחושת בעלות. הכותרת היא, שיניתי אותה קצת יחסית למה שפרסמנו, שילוב פרסומות בויקיפדיה חוק וקהילה. אני רוצה לדבר מה החוק יגיד על האפשרות הזאת, מה הקהילה, אתם תגידו, ואיך החוק בעצם מתחשב במה שהקהילה תגיד. אבל אני חושב שדבר ראשון, אני מחויב קצת לענות על השאלה המתבקשת, על מה אתה מדבר, זה לא הולך לקרות. שזו שאלה ששאלו אותי כאן לפני זה. אז אני חושב שהסכנה הזאת היא אכן מרחפת, אבל אנחנו עושים בשכל שאנחנו דוחים אותה. אני משער שרובכם מתנגדים, אז אני מתנסח בצורה הזאת. למשל, הבנתי מדרור לפני כן שכשאנשים נבחרים לחבר הנאמנים של ויקימדיה העולמית, השאלות שמתעניינים מאוד ולדעת אם הם נגד פרסומות, ועד עכשיו לא נבחר אף אחד שהוא היה בעד פרסומות. אם הסכנה הזאת הייתה כל כך תלושה מהמציאות, זה משהו שלא היו שואלים. אוקיי. אז המטרות שלי בהרצאה היא למה אנחנו מתנגדים, למה כדאי להתנגד. ניתוח משפטי של העניין, ומכאן יהיו מסקנות שהן גם למי שתומך, לא רק למי שמתנגד, אנחנו נראה בסוף מה הכוונה. טוב, התרחישו, אנחנו איזה ויקיפד, ויקימדיה מפרסמת בוקר אחד שהחליטה לפרסם, והמקרה הכי גרוע זה אפילו שלא השתתפנו בקבלת ההחלטה, לא ידענו עליה מראש, שאלות שיכולות לעלות לנו, אולי מנצלים אותנו, אנחנו עבדנו, אפרופו תחושת בעלות, עבדנו קשה, תרמנו מזמננו, ומישהו בא ועושה על זה כסף, הבטיחו לנו שלא יהיו פרסומות, הפרו את ההבטחה, הונו אותנו, אנחנו נאבד את האמון, נכון? אולי לא משנה מה, אם הונו אותנו או לא, אבל פשוט נאבד מוטיבציה להשקיע בפרויקט. ושאלות נוספות, שאלות, זה בכלל האם דעת הקהילה רלוונטית פה, ואם כן, אם צריך לשאול, לעשות איזה משאלה, איזה רוב צריך בשביל להעביר החלטה כזאת, ואולי אין ברירה, אולי אין כסף, ואנחנו חייבים, לשלב פרסומות. אני מדבר בעצם, כל התרחיש שלי מדבר על, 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 על השאלה הקשה יותר, לא השאלה הקלה, באמת הייתי צריך להגיד את זה מקודם. כל עוד יש תרומות, אז כנראה השאלה הזאת לא באמת תדון ברצינות. אבל אנחנו צריכים לדמיין עוד שאולי עוד כמה שנים יהיו בעיות כאלה, ולכן אני מדבר על שאלה שהיא תיאורטית, אבל אפשרית. וכמובן, מה יש לחוק להגיד לזה? אז אנחנו נתחיל מהתנגדויות שאפשר להכניס אותן לעילות משפטיות, לאו דווקא לפי החוק הישראלי, אני בחנתי דברים לפי חוק אמריקאי, אחרי זה אנחנו נמשיך להתנגדויות שהן לא משפטיות. אוקיי, דבר ראשון, הונאה. בגדול, הונאה, עשה את זה ככה, יש לי את זה פה. הבטיחו לנו שנשקיע, ואז הפרו את ההבטחה. אז אני בעצם צריך לחפש הבטחה שהופרה. אנחנו נראה שלוש אפשרויות. אז קודם כל יש לנו, the foundation will make and keep useful information from its projects available on the internet free of charge in perpetuity. שימוש חינם, זה הבטחה שאולי מישהו יכול לחשוב עליה, הבטחנו שימוש חינם, פתאום יש פרסומות, כסף יעבור בעצם מהמשתמשים למפרסמים, לדעתי זה לא משהו סביר שתקבל את המשפט, בגלל ש... בגלל שזה לא שבאמת דורשים איתנו כסף, לא מתנים את השימוש בכסף גם אם ישלמו פרסומות. אז נעבור להבטחה אחרת אפשרית. ג'ימי ווילס, לפחות ב-2011-2012, אני משער שגם לפני זה, commerce is fine, advertising is not evil, but it doesn't belong here, not in Wikipedia. הבטחה, נכון? אז אם יפרו אותה, אז זאת הפרת הבטחה. אבל מצד שני, ההבטחה הזאת היא איפה ראינו אותה? כאשר מבקשים תרומות. כלומר, זה האיום בעצם שלא באמת רוצים לממש. אז אם הבטחה הזאת תופר כאשר אין תרומות, אז אפשר להגיד שההבטחה הזאת מראש הייתה מותנה. ולכן הבטחה כזאת היא כנראה לא תופר. אופס. ואפשר לראות את זה שבעצם בכזה מצב שאין כסף, להפך, חייבים כביכול, אני מדגיש את הכביכול, לשלב פרסומות, כי אנחנו צריכים לפי החזון להפיץ את הידע שלנו בצורה אפקטיבית. אם אין כסף, אין הפצה. אבל בואו ננסה לקרוא את החזון שלנו שוב מההתחלה עד סופו, עם עוד הדגשה. The mission of the Wikimedia Foundation is to empower and engage people around the world
to collect and develop educational content under a free license or in the public domain and to disseminate it effectively and globally. אז יש כאן שאלה גדולה, לאחריע, נגיד שעכשיו אין כסף, אנחנו צריכים לאחריע בין אולי להפיץ פחות שיהיה לנו סטאף בתשלום, צוות בתשלום. מצד שני, כאשר יש לי כסף, יש לי פרסומות, וזה מאוד מתקשר למה שהיה בפאנל כאן עם אנשי התקשורת, יועצי התקשורת. ברגע שיש לי פרסומות, יש לי את הכניסה יותר מסיבית של אינטרסים זרים. כי כנראה שהפרסומות האלה משתלבו בדיוק בדפים, נגיד פרסומת לסבון מסוים, תופיע בעמוד ויקיפדיה שמדבר על סוגי סבונים, על בריאות, האור או לא יודע מה, משהו בסגנון. לכן זה האינטרס של אותם מפרסמים לגרום לכך שערכים בויקיפדיה יהיו מוטים לטובתם יותר גדול, וכאן אני אמור לראות כניסה יותר גדולה של אינטרסים זרים. אולי מפרסמים גם שלא נרצה כל כך שיתערבו לנו בתוכן, יהיה בעצם, אפשר לשאיר תחרות בין המפרסמים, וגם התחרות הזאת היא לא תציל אותנו. כלומר, יכול להיות שמישהו יגיד, טוב, המפרסם הזה יתה את זה לפה, זה יתה אותו לפה, בסוף נקבל תמונה מוזנת. הבעיה זה שהאינטרס המשותף של כל המפרסמים זה לצוד את העין של המשתמש. במקום שישתמש, איש יסתכל פחות על העמוד, הוא יצטרך להסתכל על הפרסומות, וזה על בטוח פוגע לי במטרה של להפיץ את המידע. לכן אני חושש סך הכל, וגם אני צריך לציין שגם אפילו אם לא תהיה השפעה כל כך רצינית, עדיין המשתמשים יחשבו, אם יראו פרסומות, הם יחשדו שהחומר מוטה. כלומר, גם אם בפועל לא, התחושה הסובייקטיבית של המשתמשים היא גם לרעתנו. אז סך הכל יש כאן בעיה, כי אני רואה כאן שבעצם המידע הוא פחות חינוכי. אם הוא פחות אמיתי, נראה לי הנחה סבירה שמידע חינוכי צריך להיות אמיתי. וגם יש לנו פגיעה בהפצה, כי המשתמשים יהיו עסוקים יותר בלי להסתכל על פרסומות, ככה הן בנויות, לצוד את העיניים שלנו. זה היה לגבי עילת ההונאה. לגבי עילה נוספת, עילת התעשרות לא צודקת, זה נקרא גם עשיית עושר ולא במשפט, מי שמכיר. זה דווקא ציטוט מהחוק הישראלי, מי שקיבל שלא על פי זכות שבדין נכס, שירות או טובת הנאה, שבאו לו מאדם, חייב להשיב למזכה את השחייה. לדוגמה, אם אני, יש לי מכונית מרוץ, אני משקיע בה לקראת המרוץ כדי לזכות בפרס כספי, בא מישהו וגונב לי את המכונות מרוץ שהשקעתי בה, והוא פשוט הולך למרוץ מכוניות וזוכה בפרס הכספי בעצמו. אני אהיה זכאי לדבר ממנו גם את הפרס, למרות שאת הפרס הוא לא גנב ממני, הוא גנב רק את המכונית. אבל זה מה שהחוק נותן פתח לתבוע גם את הדברים שאותו גנב לכאורה יתאשר בזכותם. אז כדי לראות אם זה עילה של רלוונטית, אנחנו צריכים לראות מי יתאשר. בואו נראה, אם ויקימדיה או ויקיפדיה, כל מי שיתאשר מכזו פעולה, הוא יחזיר את הכסף חזרה לארגון, נכון? אז זה לא מי שיתאשר. מי שיתאשר מפרסמים, אחרת הם לא היו באים לעשות את זה. אבל יכול להיות שהם עשו את זה בהסכמה. אז השאלה, אנחנו חוזרים לשאלה שוב, כמו בהונאה, האם הייתה הסכמה לשלב פרסומות. האם הסכמה, נגיד, אם אנחנו מדברים על החלטה שויקימדיה פונדיישן תקבל, האם ההסכמה שלהם מייצגת את ההסכמה של הקהילה, שאנחנו בסופו של דבר כן בעלים של הקניין הרוחני בויקיפדיה, חשוב לי להדגיש את זה. העובדה ש, וגם זה עלה מקודם, העובדה שאנחנו משמשים נגיד ברישיון Creative Commons, לא אומר שוויתרנו על הקניין הרוחני, אנחנו בעלי הקניין הרוחני, וברישיון אנחנו מאפשרים שימוש תחת התנאים של הרישיון, שהוא שימוש מאוד חופשי. אוקיי, זה עד כה היה עילות המשפטיות, אנחנו נחזור לעוד משהו משפטי אחר כך, אבל חשוב לי להדגיש גם פגיעות מוטיבציה, לא משנה מה בית המשפט יפסוק על מה שאמרתי מקודם, שורה תחתונה מה שנקרא, אנשים כנראה יכולים לעזוב את הארגון פשוט, כי נפגע להם האמון, רק אם הם הרגישו שהונו, גם אם בית המשפט יגיד שלא הונו אותה. כנ"ל לגבי ניצול, יש כאלה שלא רוצים כסף איפה שהם מתנדבים, לא רוצים בכלל את המעורבות הזאת של כסף. ולגבי אמינות התוכן שדיברתי מקודם, אני חושב שסביר להניח גם שמדובר בנזק בלתי הפיך. נכון שלכאורה אפשר לחזור גרסאות אחורה, יש לנו הכל בארכיבים, אבל כמו שראינו הדוגמה של לונדון וקירשנבאום ודוגמאות אחרות שעלו בפאנל, שיש הזנה חוזרת. היום אני רושם בויקיפדיה, זה מגיע למקום אחר, כשאני רוצה להשלים את זה חזרה לויקיפדיה בלי פרסומות, המקורות שאני אקח מהם הם כבר מוטים.
אז אני חושב שזה גם סיבה טובה להתנגד. דוגמה למשל, איך אני בזמנים, מישהו... דוגמה, אני לא יודע אם אתם מכירים, ב-2001-2002 היה סיפור עם ויקיפדיה ספרדית, היא פוצלה בעקבות חשש לשילוב פרסומות לפני הרבה זמן. אני חשוב לציין שאני מספר את הסיפור לפי המקור למעלה, בגלל שזה סיפור שיש בו קונפליקטים אישיים, אני לא יודע כאילו אם 100% נכון כל מה שנאמר שם. סיפור שאז כל הארגון היה בהרבה פחות ריכוזי, אבל הסיפור שלפי הטענה של אותו ויקיפד ספרדי, הויקיפדיה האמריקאית פחות תמכה בהם במשאבים, ואז הקש שבר את גב הגמל זה שנשקלה החלטה לשלב פרסומות בויקיפדיה. זה היה באמת לפני הרבה זמן. ואז מה שקרה, חלק מויקיפדיה הספרדית פשוט התפצלה, סוג של מרד אתם יכולים לקרוא לזה, עשה פורקינג לפרויקט, אחרי חצי שנה סגרו את זה. אבל האפקט שהם השיגו זה ש... וזה לטענתו של, של אותו מורד, שהאפקט הוא שמאז רק ויקיפדיה הפכה להיות non-profit organization, ואני אקח שאלות בסוף, כי אני לא בטוח שיהיה לי מספיק זמן. וללא פרסומות, ג'ימי ווילס מכחיש את האפקט הזה, סנגר מאשר אותו, בגלל זה אמרתי, אני לא יכול לדעת בדיוק מה קרה שם, אבל זו דוגמה מעניינת, לראות שהדברים האלה בהחלט יכולים לקרות וקרו. אוקיי, סיכום ביניים, אז ראינו עד עכשיו שמבחינת מוטיבציה יש סיבות טובות להתנגדות, עילות משפטיות הן בסימן שאלה בגלל שאנחנו צריכים לאזן, ראינו אפילו כשקראנו את החזון ראינו שם אלמנטים שמתנגדים אחד לשני, כשאין כסף צריך לחשוב מה יותר חשוב, בכל זאת להזרים כסף ולוותר על האמינות או לא לוותר על זה, וזה קשה לבית המשפט לעשות. בחלק הבא אני רוצה שנסתכל על דרך נוספת לראות ההחלטה לשלב פרסומות כחוקית, אבל דווקא ממנה נבא שאפשר למנוע את ההחלטה. כלומר, הדרך הזאת שאני אראה בעצם תיכשל כשאנחנו באים לשאלה של שילוב פרסומות. עוד דוגמה שאני משער שאותה אתם מכירים יותר, המעבר מ-GFDL ל-Creative Commons, שיטת רישוי שבה אנחנו מבטרים למעשה על רוב הקניין הרוחני שלנו דה פקטו, למרות שאנחנו רשמית שומרים אותו תמיד. אוקיי, אני אניח שאתם מכירים את זה. גם אם מישהו לא מכיר, עדיין מה שחשוב לי שמדובר בהחלטה יסודית מהבחינה שהיא נוגעת בזכויות שהמשפט, נגיד הישראלי, האמריקאי, נותן לנו זכויות של קניין רוחני. וכאן ההחלטה שוויקימדיה העולמית העבירה בזמנו נוגעת לזכויות הפרט שלנו, משהו שהקהילה לא יכולה ככה סתם להחליט מה היא עושה, זה כמו שלא יודע מה, שכנים שלנו יבואו ויקחו לנו משהו מהבית. אז סיפור שב-2007 המהלך הזה התחיל באופן חשאי מהסיבות שאני לא אפרט עכשיו. 2009 וויקימדיה באה וביקשה תמיכת הקהילה במשאל עם, 75% בעד, שאלה האם זה מספיק טוב בשביל להעביר החלטה כזאת. מי שהיה זכאי להצביע, זה הקריטריון היה של 25 עריכות, שגם זאת שאלה, למה 25, למה לא פחות, למה לא יותר, שאלות קשות. דן ווילש, משפטן, הצליח לדעתי להראות שלוש דרכים להכיר מהלך, את המהלך הזה של הדוגמה הזאת של GFDLCC כחוקי. אחת לא רלוונטית אלינו פרשנות של רישיון GFDL, זה משהו ספציפי לאותה דוגמה, אבל השתיים האחרות בהחלט כן. אחת מהן זה מחויבות לחזון, זה הצורת ניתוח שעשינו מקודם, להסתכל על החזון ולראות מה הוא אומר, אז כבר מיצינו אותה. והדרך השלישית זה מה שאני רוצה עכשיו להמשיך, קניין קבוצתי, הכוונה לקניין ששייך לכולנו, אפרופו ההרצאה הקודמת. ואז הכרה במשאל העם, שוויקימדיה העבירה כמשהו שמייצג, כלומר בית המשפט, אם נלחץ עוד Enter, אם ניתן לבית המשפט, אם נצליח שהמשפט, החוק, יכיר גם בכך שהקניין הוא משותף של כל הקבוצה, זה לא חיה שקיימת היום בקניין רוחני, בצורה הזאת לפחות, ושהוא יכיר בנציגות שתיבחר מתוך הקהילה, אז השגנו את מבוקשנו.
אוקיי, למה שאני רוצה לעשות את זה? אנלוגיה לבית משותף. אנחנו מכירים בתים משותפים. מה שאני אומר עכשיו נכון בכמה מדינות, לא בדקתי את זה לעומק. בית משותף אנחנו מכירים בקניין משותף שבין הדיירים. למה אנחנו עושים את זה? שלום, אנחנו רוצים איזה שלום בין הדיירים. גם בקהילה יוצרת אני רוצה סוג של שלום בין החברים. עכשיו, החלטות בקונצנזוס קשה לקבל בית משותף. זה תכלס הרציונל. כי אם אני עכשיו על החלטה על חדר המדרגות או המקלט, אני צריך עכשיו קונצנזוס, אני כנראה לא אגיע להחלטות כל כך מהר, אז יש איזה רוב מסוים שדרוש בתקנון ובחוק. כנ"ל בקהילה יוצרת, אפילו יותר גרוע מזה, אנחנו מדברים כאן על סדר גודל והרבה יותר גדול של אלפים, עשרות אלפים, קונצנזוס, תשכחו מזה, נכון? עכשיו, בית משותף, אנחנו רוצים לאפשר קיום של בתים משותפים, ואז הרציונל אומר, אוקיי, אז בואו נעשה את אותו קניין משותף, נעשה את האפשרות להחליט ברוב ולא בקונצנזוס על דברים משותפים. הבעיה שבקהילה יוצרת שאלה פתוחה לדעתי, האם אנחנו רוצים לאפשר קיום של קהילות יצורות? אם אני אשאל אתכם את השאלה, אני אקבל תשובה של כן בקונצנזוס כנראה, אבל אנחנו לא מייצגים את כל האוכלוסייה. אבל אנחנו נניח שכן, אבל אנחנו נניח ואני גם מחזק את זה שכן. אז למה אנחנו רוצים קהילות יוצרות? אני אביא כאן משהו שקראתי בספר של יוחאי בנקלר. הוא טוען שבמודל ייצור חברתי שאנחנו עובדים בו, בוויקיפדיה למשל, אנחנו מקבלים יתרון של הקצאה של המשאב האנושי. אם נסתכל על מודל עסקי, למשל, מי מקצה לכל אחד מה הוא יעשה? הבוס. הבוס הוא חושב שאתה טוב במשהו, נותן לך משהו לעשות. אבל אנחנו תמיד מעריכים יותר טוב את עצמנו מאשר כל אחד אחר יעריך אותנו. והמודל ייצור חברתי, למשל וויקיפדיה, שכל אחד מתנדב ועושה מה שהוא רוצה, זה מה שמאפשר את האיחוד בפרויקט הזה של וויקיפדיה. בגלל זה אנחנו מקבלים משהו לדעתי שהוא שונה מאנציקלופדיה רגילה, מתפתח קצת לכיוונים אחרים באופן שונה. ולכן אם אני רוצה פרויקטים כאלה כדוגמת וויקיפדיה, פרויקטים של קהילות יוצרות, אני רוצה לחזק את המושג הזה של קניין קבוצתי כדי להגן על האינטרסים. אם אני מגן על האינטרסים של חברי הקבוצה, אז יש להם מוטיבציה יותר לתרום, זה השורה התחתונה. אז זה הרציונל, אם אני מניח שרוצים יותר, זה מסכם את מה שאמרתי בשקפים האחרונים, אם אנחנו רוצים יותר פרויקטים יצירתיים, אני רוצה להגן על המוטיבציה של חברי הקהילה, המשפט הקיים לא מספק, אני תכף אדבר על זה, ואז בגלל זה אני רוצה לייצר כלי חדש של קניין קבוצתי. בעצם יש כאן קריאה לחוק להשתנות למעשה, או שבית המשפט יחליט על הלכה חדשה. יכול להיות שמישהו יגיד שיש לי כבר היום מנגנון של תביעה ייצוגית, אתם מכירים תביעה ייצוגית, נגיד צרכנים נפגעים מאיזה, ייצרו נעליים עם איזה דפקט, אז מישהו, איזה עורך דין בדרך כלל, תובע בשם קבוצה שלמה של אנשים את אותו יצרן, ואחרי זה מחלקים את הרווחים מהמשפט. הבעיה עם הכלי הזה שכביכול יכול לייצג קבוצה בפני בית המשפט, זה שהוא קורה בדיעבד, כלומר במקרה שלנו רק אחרי שישלבו פרסומות, אז יבואו ויתבעו. לא נוכל, בית המשפט לא יסתכל על מה קרה לפני זה, הוא מסתכל על הקבוצה שמתאגדת בדיעבד. לכן כדאי למשפט להתחשב בהחלטת הקהילה עוד לפני. אוקיי, כאשר אם אנחנו מקבלים קניין קבוצתי, המשמעות המשפטית שאנחנו, ב-high level שאנחנו מקבלים מזה, זה שהמשפט מקבל את נורמת הקהילה. אני אדגיש כאן. בלי זה, המשפט מגן על כל פרט בקבוצה בנפרד. לכל אחד יש את הקניין רוחני, אני כתבתי איזה עמוד בוויקיפדיה למשל, מישהו אחר כתב עמוד בוויקיפדיה. יש לנו את זכויות קניין רוחני, אני יודע זה לא כזה פשוט כי יש עריכות, אבל בוא נניח בצורה פשוטה שהעמודים האלה קיימים כרגע, התוכן קיים. לכל אחד יש את הזכויות קניין רוחני. אם מישהו החליט בשמי שהוא עושה משהו עם הקניין שלי, הוא פוגע בזכויות שלי. אבל ברגע שאני מכיר את זה כקניין קבוצתי, אני מאפשר למשפט לקבל החלטות, למשל ברוב בקהילה, לגבי הקניין של כולם, בדומה לחדר המדרגות בניין משותף. אז אם אנחנו מקבלים את המסקנה הזו, את הכלי הזה, זה משהו שלא קיים היום, אז אפשר להשפיע דרך חבר הנאמנים למשל. כלומר, אם המשפט התעניין במה הקהילה אמרה, אז הוא יסתכל נגיד במוסדות שמארגנים אותם, במקרה שלנו נגיד חבר הנאמנים בהחלטה כזאת, ולכן מאוד רלוונטי מה שאמרתי בפתיחת ההרצאה, זה שדואגים שחבר נאמנים ייבחר בהתאם לאג'נדה הזו נגד פרסומות, אז זה פועל לטובתנו.
בסוגריים אני אתן כמה נקודות למחשבה, אני חושב שכאילו תמיד כדאי לבדוק את הצורה שאנחנו מתנהלים, האם זה מספיק דמוקרטי, גם עוד שאלה שאפשר לשאול זה האם באמת נכון שלכל אחד יהיה כל אחד במשאלי עם, נגיד המשאל עם שמקודם ראינו בדוגמה של Creative Commons, אולי דווקא נכון יותר לתת למי שיותר ותיק יותר קולות, מי שערך יותר יותר קולות, שאלה פתוחה בשבילכם. וזה הגענו לסיכום. מה ראינו כאן? שתיתכן החלטת שילוב פרסומות, ראינו למה כדאי להתנגד, ראינו כמה טיעונים משפטיים בעייתיים, וטיעון משפטי אחר שבחרנו אותו יותר לעומק, שנשמח על קניין קבוצתי, במקרה שלנו הוא גם לצידנו. המסקנות שאפשר להשפיע על התוצאה גם דרך הקהילה, זה מה שלדעתי מונע פרסומות. וכדאי לחשוב על אופן קבלת החלטות בקהילה, וזהו, יש זמן לשאלות? בעולמנו הרבה מאוד אנשים, יחידים וקהילות, שהיכולת היחידה שלהם להתקיים זה תרומות. עכשיו באה ויקיפדיה שיכולה להתקיים גם מפרסומות וגוזלת את הרצון הטוב של התורמים בכך שהיא שואבת את התרומות אליהם. לתורמים אין משאבים אינסופיים, ויקיפדיה שואבת מהם את התרומות וכך הן לא מגיעות למי שמוכרח את התרומות האלה. אז כדאי לשנות כיוון ולשים מעט מאוד פרסומות בוויקיפדיה, לא להתפרע, אבל להשיג את התקציב בדרך הזאת. התנגדות, זה פתח להתרחבות. אני חושב שזו טענה שאם נקבל אותה, אני צריך להודות לגבי כל דבר שמקבל תרומות שהוא בעייתי. ואולי נגיע למסקנה גם שאנחנו, עצם עובדה שאנחנו משלמים זה 8 שקל לשתות קפה, ולא נותנים אותו ישירות לאיזה מסכן באפריקה, אז אנחנו גם לא בסדר. אני הייתי ניזהר, אני צריך לנתח את זה לעומק ולא התכוננתי לשאלה כזאת. מי קובע איזה תרומה חשובה, מי מסוגל לקבוע. טוב, תודה רבה לזוהר, להרצאה שלו.